12 המסעות של יום העצמאות של חגיגות היובל למדינת ישראל עכשיו דולקות כולנו. אנו נצפה עתה בעלייתם של 50 דגלנים לציון 50 שנים לעצמאותה של מדינת ישראל. We shall now watch the entry of 50 soldiers with 50 banners, signifying 50 years of independence of our state. דגלני היחידות, קדימה, צד! חמישים הדגלנים מיחידות צהל השונות עולים עתה אל מרכז הרחבה ויגישו זר פרחים צבעוני שי ליום העצמאות. בתרגילי הסדר שהם יערכו כאן מיד, הם יציגו לנו מבחר מפרחי ארץ ישראל, כלניות, סביונים, נרקיסים, צבעוני, ובערבוביה אחת יצוץ גם מגן דוד. מגן דוד, the star of David. דגלנים, קדימה, צד! לגביו של סגן אלוף רוקני, ככל שמספר שנות המדינה עולה ומספר הדגלנים גדל, תרגילי הסדר הופכים מסובכים יותר ומרהיבים עוד יותר. פרח הצבעוני מסיים את מצג סדרת פרחי ארץ ישראל.
The graphic formation of Eretz Yisrael flowers concludes with the tulip. Kadima, sad! המספר 50, שוב לציון 50 שנה למדינה. The number 50, again indicating 50 years of Israel's independence. דגלנים, דגל, שק! אחטף, שק! קדימה, צעד! ילדי הור הירושלים מיומנים כבר בטקס הזה. תראו באיזה מהירות הם מאתרים את הספרה 50, ויוצרים את סמל היובל למדינת ישראל. ילדי להקות המחול הור הירושלים הצטרפו אל החיילות והחיילים ליצירת סמל חגיגות החמישים. The children of the Hora Jerusalem dance troops have joined the soldiers, creating together the symbol of the 50th anniversary celebrations. Daglanim, kadima, sad! מהר, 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 והנה המנורה. זוהי מנורת שבעת הקנים, סמל המדינה. The menorah, the seven branch candelabrum, which is the symbol of the state of Israel. דגלנים, קדימה, צעד! השיר חג יובל בגרסה מעודכנת, אשר הוכנה בידי מחברו דודו ברק, במיוחד לטקס זה. שיר חג, חג, חג יובל, על כל
חג יובל על כל ארץ ישראל, ועכשיו ממש אווירה של חג. נא לשבת, please be seated. עדינה בת 50. נסדר יחטיף את נשקו. וממש לסיום, לנו לא נותר אלא לברך את כולנו בחג עצמאות שמח. וכמו שאמרתי כבר, שהיובל הבא יהיה שקט ורגוע, כיאה למדינה בוגרת שעייפה מרוח התזזית. אז ממני שלומי אלדר בהר הרצל, מכל צוות השידור של הטלוויזיה הישראלית, הערוץ הראשון, שיהיה לנו חג עצמאות שמח. מסדר, קדימה, צד!